היי hey, חברים, אנחנו הולכים לדבר היום על נושא חשוב לכל מי שכבר יש בבעלותו נדלן בחול, וגם למי ששוקל להשקיע בנדלן בחול ושואל את עצמו, רגע, אני מחזיק נדלן, הכל טוב ויפה, אבל מה קורה עם העניין של ההתעסקות? החזקת נדלן דורשת ניהול, ואני הולך לתת לכם טיפ מאוד מאוד חשוב, איך אנחנו יכולים לבצע בקרה ולחסוך המון המון זמן, להוריד הרבה זמן התעסקות בניהול ובקרה שוטפת על נכסים שלנו בחול. אז פתיח ומתחילים. היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ של נדלניר. אנחנו נותנים כאן המון המון ידע מ-10 שנים ומאות עסקאות נדלן על בסיס הניסיון הזה, והיום אני רוצה לחלוק איתכם טיפ חשוב בנושא של בקרה שוטפת על נכסים בבעלותנו בחול. אני אגיד ככה, אנחנו עובדים ב10 שנים האחרונות בנדלן בארצות הברית, וחלק מהיתרונות שם וגם בעוד מקומות בעולם זה הנושא של עבודה עם חברות ניהול, וחברות ניהול מנוסות, או אני אגיד ברישיון ומוסדרות, גם יש להם מערכת, יש לכם איזשהו אזור אישי עם פורטל, ושם אתם בעצם יכולים לבדוק מה קורה עם הנכסים שלכם. עכשיו, פורטל יכול להיות מלא בדוחות, דוחות חודשיים, דוחות תקופתיים, חשבונות ותשלומים שלהם, ואנחנו עושים את הדברים שלנו בחיים, ורוצים שההשקעה והכסף יעבוד בשבילנו, אז נשאל את השאלה איך אנחנו עושים בדיקה שוטפת, שגם תהיה בקרה כמו שצריך אפקטיבית, אבל גם יעילה, לא לבזבז הרבה זמן. אז יש כמה מערכות גדולות, שאני אגיד יותר מ-80% מחברות הניהול בארצות הברית עובדות איתן, 2-3 מערכות שהן PropertyWare, Appfolio ו-BuildU. במערכות האלה יכול להיות שמות טיפה שונים לדוחות האלה, בעיקרון יש דוח שנקרא Schedule E, זה ריפורט מסוים שחברת ניהול מפיקה אותו בתוך מערכת, כי גם הוא משמש לצורך מס. חוץ מזה שהדוח הזה מצוין בנושא של סוף שנה, וזה וידאו אחר שאני קצת אסביר מה עושים שם, אבל לנושא של בקרה שוטפת אני מאוד אוהב לעבוד עם הסקג'ל E. למה? כי בעצם יש בדוח הזה פירוט פר נכס, כמובן שיש לכם, ככל שיש לכם יותר נכסים, אז אתם יכולים על אותו זמן נתון לבדוק נכס אחד או 10 נכסים די באותו הזמן. זה חלק מהעניין של היעילות, ככל שיש לנו יותר פעילות עסקית, אז אנחנו משקיעים פחות זמן בלבדוק את כולה, אבל גם אם זה נכס אחד וגם אם 10 נכסים, בעצם הדוח הזה יש בו עמודה לכל נכס, ופירוט, ושם אנחנו יכולים לראות למשל, כמה שכר דירה נאסף מתחילת השנה ועד היום. וזאת דרך מאוד מהירה לדעת, רגע, אם באותו נכס הזה, הסוחר חייב לי שכר דירה או לא חייב לי שכר דירה. זה דבר אחד. דבר שני, זה תלוי אזור, אבל יכולים לראות שם גם האם הדייר חייב לי כסף על חשבונות מים, כי יש לא מעט מקומות שבהם הסוחר צריך בעצם לשלם, אבל החשבון נשאר על שם הבעלים, אז אנחנו יכולים לראות שם מה המצב, לא רק של חוב של שכירות של השולם, אלא גם חוב של מים או דברים אחרים, וגם עוד דבר, מאוד נוח לראות שם את ההוצאות על תיקונים או דברים אחרים שהצטברו במהלך השנה, ואם יש משהו פר נכס שטיפה חורג או נראה גבוה, זה מיד צף לנו משם. אז זה מה שאני ממליץ לכם, אם יש לכם את זה במערכת, תנסו לראות איפה אתם רוצים ולבדוק שם, אם אתם לא מוצאים את זה, תפנו לחברת ניהול ותגידו, אנחנו רוצים דוח שהוא כמו Schedule E, עם פירוט של P&L, מה שנקרא הכנסות והוצאות, פר נכס או מה שנקרא year to date, מתחילת השנה ועד היום, ובצורה הזאת, יכול להיות שטיפה תתעמו על זה ויהיו קצת שאלות פרטניות, אתם תהיו מוזמנים לשאול כאן ונשיב להם לכם בשמחה, אבל באופן הזה אתם תוכלו בצורה מאוד יעילה כל חודש לבדוק מה קרה פר נכס, וכמובן לראות מה הסכום סך הכל שיצא לכם באותו חודש מחברת הניהול, תבדקו שזה גם יתקבל בחשבון בנק וסיימתם את הבקרה החודשית. מקווה שזה עוזר לכם, אם אתם רוצים עוד טיפים או יש לכם שאלות על השקעות ונדלן בחול, מוזמנים לפנות אלינו או לשאול כאן בתגובות לוידאו, מוזמנים להירשם בערוץ בכפתור סאבסקרייב ולקבל התראות על טיפים ושיעורים חדשים. שיהיה בהצלחה בהשקעות חברים. בואו לשמוע איך אפשר להיות שותפים שלנו יחד בעסקאות הבאות. מעניין אתכם לקבל פרטים נוספים? צרו איתנו קשר עכשיו.